שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם הכרנו מושג חדש, תלות לינארית, וראינו כמה דוגמאות. בשיעור הזה נראה משפט שקצת מסביר לנו מה המשמעות האלגברית של תלות לינארית. בואו נצא לדרך. תחילה אני כמובן בהגדרה. v מרחב וקטורי מעל שדה f, יש לי s ששווה ל-v1 ו-2 ו-K, קבוצה של k וקטורים ב-v. אנחנו אומרים ש-s תלויה לינארית, אם קיימים סקלרים, אלפא 1, אלפא 2 עד אלפא K ב-F, לא כולם 0, כך שאלפא Alpha 1 ו-1 ועוד אלפא K ו-K שווה ל-0. ואם בהכרח כל הסקלרים הם 0, אז אנחנו אומרים שהקבוצה S בלתי תלויה לינארית. שימו לב, אפשר להגיד את זה גם טיפה אחרת. וקטורים תלויים לינארית, או וקטורים בלתי תלויים לינארית. כלומר, וקטורים תלויים פירושו, יש לי קבוצה והווקטורים בתוך הקבוצה תלויים. אז הווקטורים תלויים, הקבוצה תלויה. בלתי תלויים פירושו, יש לי קבוצה, הווקטורים בתוכה בלתי תלויים לינארית, אז הקבוצה בלתי תלויה לינארית. פעם נגיד קבוצה, פעם נגיד וקטורים, זה יהיה בדיוק אותו הדבר. עכשיו אנחנו נראה את המשמעות של תלות לינארית באמצעות המשפט הבא. בואו נראה. v מרחב וקטורי מעל השדה f, והנה הקבוצה שלנו v1 ו-2 עד vk ב-v. עכשיו שימו לב. הקבוצה s תלויה לינארית, אם ורק אם, משפט דו-כיווני, קיים וקטור ב-s, שהוא צירוף לינארי של הוקטורים האחרים בקבוצה. כלומר, s תלויה לינארית, אם ורק אם יש וקטור שהוא צירוף לינארי של האחרים בקבוצה. ואם יש וקטור שהוא צירוף לינארי של האחרים בקבוצה, אז הקבוצה תלויה לינארית. נכון, חייב להיות יותר מוקטור אחד, כדי שיהיו לי אחרים. כלומר, בהגדרה לא צריך שיהיו יותר מוקטור אחד, אנחנו נדבר על זה. אבל במשפט הזה יש כאן הנחה סמויה ש-K גדול או שווה ל-2. אולי לפעמים אפשר לכתוב את זה במשפט עצמו, אבל זכרו, כשיש לי שניים או יותר תלות לינארית, יש מישהו צירוף לינארי של האחרים. בואו נראה את ההוכחה. כיוון ראשון, אנחנו נניח שהקבוצה S תלויה לינארית. ואנחנו נראה שיש וקטור ב-S שהוא צירוף לינארי של הוקטורים האחרים בקבוצה. אז בגלל שנתון שהקבוצה S תלויה לינארית, ההגדרה אומרת שקיימים סקלרים Alpha 1 עד Alpha K ב-F, לא כולם 0, כך ש- Alpha 1 V1 ועוד ועוד Alpha K VK שווה ל-0. עכשיו שימו לב, אני מסתכלת על Alpha J ששונה מ-0. ידוע לי שאחד הסקלרים פה, לפחות אחד מהם הוא לא אפס. אין לי מושג מי הוא, אבל יש לפחות אחד כזה. נסמן אותו באלפא J, ואני יודעת שהוא לא אפס. עכשיו, אנחנו נעביר אגפים, ותראו מה מקבלים. אלפא J ו-J יישאר במקומו, ואת כל שאר הוקטורים נעביר לאגף שני. מינוס אלפא אחד ו-E1, מינוס אלפא J מינוס אחד ו-J מינוס אחד. קפצנו. על VJ ועברנו ל-Alpha J פלוס 1, VJ פלוס 1 וכן הלאה עד הסוף. עכשיו, הנה השוויון שהיה לנו. מאחר ו J שונה מ-0, אנחנו יכולים לחלק בו. ומה אני אקבל? VJ שווה לאיזשהו סקלר כפול V1, פחות פחות סקלר כפול VJ מינוס 1, סקלר... אה, פחות סקלר כפול VJ ועוד אחד, וכן הלאה עד הסוף. במילים אחרות, מה קיבלתי? קיבלתי את VJ כצירוף לינארי של V1 עד VK של האחרים בקבוצה. טוב, עכשיו נעשה כיוון שני. כיוון שני אומר שיש וקטור ב-S שהוא צירוף לינארי של האחרים בקבוצה, ואנחנו רוצים להוכיח שהקבוצה S תלויה לינארית. זכרו, תלויה לינארית פירושו, יש צירוף לינארי, לא טריוויאלי של וקטור האפס. זה מה שההגדרה אומרת. אז נסתכל, הנתון אומר שיש איזשהו וקטור VI, שימו לב, בחרתי עכשיו מישהו אחר, עזבו את הכיוון שכבר סיימנו, מתחילים מההתחלה. יש לי איזשהו וקטור VI שהוא צירוף לינארי של האחרים בקבוצה, כלומר VI שווה לאיזשהו b1 v 1 V1, ועוד b i ו 1 vi ו-b1. מדלגים על VI, עוברים ל-i פלוס 1, v,i פלוס 1 וכן הלאה עד הסוף. עכשיו, בתלות לינארית אנחנו משווים לאפס, לכן פשוט נעביר אגפים ואני אשתול את v,i במקום הטבעי שלו, בין i מינוס 1 ל-i פלוס 1. סתם, כי זה יותר יפה. נקבל ביטא 1, v1 ועוד, הנה i מינוס 1, עכשיו שמנו את מינוס v,i שהגיע מהאגף השני, i פלוס 1 וכן הלאה עד הסוף. רגע, הנה צירוף לינארי של 0. והצירוף הלינארי הזה הוא לא טריוויאלי, כי ביטא i שווה למינוס 1. לא כל הסקלארים הם 0. נכון, אני לא יודעת מי זה ביטא 1, ולא מי זה ביטא 2, ולא מי זה ביטא i מינוס 1, וגם לא מי זה ביטא k. אבל אני כן יודעת מי זה ביטא i. הוא מינוס 1, הוא בוודאות לא 0. מה זה אומר מבחינתי? לא כל המקדמים הם אפס, ולכן הקבוצה תלויה ליניארית. וזה מסיים לנו את ההוכחה. בואו נראה דוגמה. ניזכר בדוגמה שראינו שיעור קודם. ראינו את הווקטורים האלה בהר ארבע, אחד, שתיים, שלוש, אחד, ארבע, חמש, שש, אחד, שבע, שמונה, תשע, אחד. ראינו גם שפתרנו את המערכת, אלפא אחד כפול הראשון, ועוד אלפא שתיים כפול השני, ועוד אלפא שלוש כפול השלישי שווה לאפס, ראינו שקיבלנו אינסוף פתרונות, מה שאמר לנו שהקבוצה תלויה ליניארית. בחרנו פתרון פרטי עבור אלפא שלוש שווה לאחד, זוכרים אני מקווה? ויצא לנו, ש-V1 מינוס פעמיים ושתיים ועוד V3 שווה אפס, כלומר הראשון, פחות פעמיים השני ועוד השלישי, נותן לנו את וקטור ה-0. זאת ההגדרה. קיימים סקלריים, לא כולם 0, כך שאפשר לקבל את וקטור ה-0. עכשיו שימו לב, אני יכולה עכשיו לקחת את השוויון הזה, שכבר קיבלתי אותו כשפתרתי את המערכת ההומוגנית, ולכתוב את v1 בתור 2v2 מינוס v3. כלומר, קיבלתי את v1 כצירוף לינארי של וי 2 ו 3 של האחרים בקבוצה. אבל רגע, אני גם יכולה לכתוב שוי 2 שווה לחצי וי 1 ועוד חצי וי 3. אני יכולה פשוט לבודד מהמשוואה המקורית דווקא את וי 2 ולא את וי 1, ולקבל את וי 2 כצירוף לינארי של האחרים בקבוצה. אהה, כל מי שיש לו כאן מקדם שונה מ-0, אני יכולה להעביר אותו אגף ולקבל אותו כצירוף לינארי של האחרים. כלומר, המשפט לא אומר לי מי הוא הוקטור שהוא צירוף לינארי של האחרים וכמה כאלה יש. המשפט מתחייב שיש לפחות אחד כזה. אנחנו לא יודעים מי הוא, אנחנו לא יודעים כמה יש, אבל לפחות אחד בוודאות קיים. בואו נראה עוד דוגמה, נסתכל על הוקטורים ב-R2, 1, 0, 0, 1 ו-2, 0. הקבוצה תלויה ליניארית. למה? אני יכולה לבחור סקלרים, לא כולם 0, ולקבל את וקטור ה-0. הנה, אני אקח פעמיים את הראשון, 0 פעמים השני, ומינוס 1 פעמים השלישי, והנה קיבלנו את וקטור ה-0. עכשיו, אפשר לקבל את v1 כצירוף לינארי של האחרים בקבוצה. v1, אני אבודד אותו, ואני אקבל שהוא שווה ל-0 ו-2, ועוד חצי v3. אפשר גם לקבל את v3 כצירוף לינארי של האחרים בקבוצה. הנה, v3 שווה ל-2v1 ועוד 0v2, פשוט נבודד מפה את v3. אבל אי אפשר לקבל את v2 כצירוף לינארי של האחרים בקבוצה. למה? כי למערכת הבאה אין פתרון. אם אני ארצה לפתור אלפא, כפול 1,0 ועוד בטא כפול 2,0 שווה ל-0,1 שזה ו-2, אני אקבל שלמערכת אין פתרון. איך הייתי יודעת את זה באופן כללי? אם היינו פותרים את המערכת הזו באופן כללי עם אלפא בטא גמא, היינו מקבלים שהבטא בהכרח 0. כלומר, זה לא 0 ככה כי בחרנו, במקרה הזה הוא בהכרח 0. ברגע שהסקלר בהכרח 0, כשהמקדם בהכרח 0, אנחנו לא יכולים לקבל אותו כצירוף לינארי של האחרים, ולכן בהחלט קיים וקטור, אבל אנחנו לא יודעים מיהו. אנחנו רק צריכים שהמקדם שלו יהיה שונה מ-0, ונוכל לבודד אותו. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא עם דוגמאות נוספות. תודה רבה.